אני נושא עיניים לך השם עולה תפילתי, הרי כל המפתחות בידיך, מפתח של בריאות, כן הרבה כוחות, מפתח של אושר, כן הרבה שמחות, מפתח של נחת, תן מידות טובות, תמיד בשמחה את השם נעבוד. כל הכבוד ילד. יופי, יפה מאוד. אמונה? מפתח של נחת, תן מידות טובות, תמיד בשמחה את השם נעבוד. את השם נעבוד. אני שם לעשות פעם. לעשות. לא עושה, אנחנו ממשיכים. יש הרבה נחת להורים, לבנות, לכולם. אמונה? בואי אמונה. אני נושא העיניים אליך.